מצווה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זר. אז הוא רומז, תראה, בכל מילה, בכל אות, אז יש לנו את האות הפשוטה, האות החיצונית, ויש את האותיות המילוי. מם, אז יש, המילוי שלה זה מם. נון, בוא ניקח את המילה מנורה. אותיות המילוי של מנורה. מם זה מם, זה 40. נון, המילוי של האות נון, זה וו נון, 56. תגיד לנו כמה. ביחד? תשעים. אה? תשעים ושש. למה זה? וו? מאה, מה? למה? רק אותיות המילוי. מאה ארבעים. רק אותו אחד. איך מאה ואחד? מאה נון וו. מאה. אז הוא אומר, מאה מילוי. נון. חמישים ושש, נכון? וו נון. כן. מה אותיות המילוי? מה אות המילוי של נון? וו נון. וו נון. אתה צריך גם עוד להכין. נון, איך כותבים? וו נון. אז ביחד 96. וו, וו. 102. רש, יוצ'ין. זה 302. 310. 412. 412. היי, היי. א', היי. כמה זה? 417. כמניין זית. זית? החשבון של 417. אז אומר בן ישחי, בעלותך את הנרות, איך מעלים את הנרות? אל מול פני המנורה, אל מול פני. תראה מה בפנים, מה נמצא בתוך הפנים של המנורה. המילוי. המילוי של זה, זית. וזה יאיר שבעת הנרות. עם זה תדליק את המנורה שתדלה. טוב, ממש נפלא. ויעש כן אהרון. ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה העלה נרותיה. כאשר ציווה השם את משה. אז מעניין? כתוב, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה יעלה נרותיה כאשר ציווה השם את משה. נו, ודאי שכאשר ציווה השם את משה. ומה זה ויעש כן אהרון? רש"י אומר להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. כל העולם שואל מה החידוש בזה להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. אם הוא היה משנה אז היה ניכר החיסרון. מה החידוש בזה? אז יש פירוש נפלא שראיתי, אולי אמרתי אותו בשנים שעברו. רש"י כותב, יאירו שבעת הנרות שישה שעל ששת הקנים, שלושה מזרחיים פונים למול האמצעי, שלושה מערביים גם כן פונים למול האמצעי, והם יאירו שבעת הנרות. ככה יאירו. שבעת הנרות מכוונים כנגד שבעת האושפזין, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. עכשיו, שלושת הנרות הראשונים, הימניים, זה אברהם, יצחק ויעקב. שלושת הנרות האמצעי, השמאליים, זה אהרון, יוסף ודוד. הנר האמצעי, זה כנגד משה. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר למשה, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. אני צריך שהנרות יאירו כנגד הנר האמצעי, שזה כנגד הנר שלך. משה לא רוצה להגיד את זה, משה עליו מכל האדם אשר על פני האדמה. אז את הפרט הזה הוא השמיט. אהרון השיג את הדבר הזה ברוח הקודש שלו. עכשיו אם אהרון לא היה עושה את זה, אז לא היה ניכר, לא היית אומר לו, אהרון, שינית ממה שאמרו לך, לא שיניתי, אני הדלקתי את המנורה בשמן זית, עלתה השלבת מאליה, עשיתי את כל המצוות שאמרת לי, עשיתי. אבל את הפרט הזה, זה השם אמר למשה, ומשה לא אמר לאהרון, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, אלה נרותיה, כאשר ציווה השם את משה, לא כאשר ציווה משה את אהרון. כי בזה משה לא אמר לאהרון, את הפרט הזה, מחמת הענווה הוא לא אמר. כן אומרים, יש שבעה כוכבי הלכת, שצם חנקל, שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב לכת. עכשיו, שצם זה בצד אחד, שצם זה ראשי תיבות, שבתאי, צדק, מאדים, חמה זה באמצע, ונוגה, כוכב לכת, אלה השמאליים. מי האמצעי? זה חמה, זה פני משה כפני חמה. זה הנר האמצעי שהוא כפני משה רבנו. אז זה ויעש כן אהרון
פלא פלאות איך שאהרון השיג את זה לבד. ואהרון, כמה שמשה היה ענב, אהרון גם כן גדולה הענבה שלו ועשה את זה, אפילו שמשה היה קטן ממנו. אבל הוא משה ואהרון הוא, אהרון הוא משה, נכון? בהמשך של הפרשה כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. הגמרא, המדרש בפרשת כי תישא מביא שמשה, שם כתוב, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. אז אומר המדרש, מאיפה היו קרני ההוד? משה לא ידע, היו לו קרניים של הוד למשה רבנו. מאיפה היו לו קרני הוד? אז אומר המדרש, ממה שנשתייר בקולמוס, נשתייר קצת בקולמוס, דיו, וזה, הקדוש ברוך הוא שם את זה על משה. שם לו את זה, ומזה הקרינו פניו של משה. טוב, שישתייר דיו בקולמוס, זה תגיד לנו שישתייר דיו בקולמוס. אני לא יודע כמה דיו אני צריך, אז לקחתי בקבוק ונשתייר לי. אבל הקדוש ברוך הוא, כביכול, לוקח דיו וכותב, הוא לוקח בדיוק מה שצריך. מה זה, הוא לקח ונשאר לו? אין כזה מושג של נשאר. רק מה? בפרשה שלנו כתוב, והאיש משה, ענב מאוד, ענב כותבים, עיינון, י' ו'. משה, גם כשכבר כתבו עליו ענב, חיסר מהענב את האות י'. אז משה גרם שישתייר יוד בקולמוס, היה צריך גם הדיו הזה היה צריך להיגמר. כמו שגרם לזה, אז מזה הקדוש ברוך הוא לקח את הדיו שנשאר ושם לו, ומזה קרן אור פניו של משה. יש מדרש שמביאים, למה נשמחה פרשת המנורה רש"י מביא, לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים חלשה דעתו, כשלא היה עמהם בחנוכה לא הוא ולא שבטו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. יש מדרש שמובא בתחילת עין יעקב, שם כתוב ש... מה? שעה שיטו של אפרים? לא, שם כתוב בן עזאי אומר, כמדומני, או בן עזאי או בן זומא, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, זה פסוק שכולל את כל התורה כולה. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. בן אנס אומר, ואהבת לרעך כמוך. רבי שמעון בן פזי אומר, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. זה כולל כל התורה כולה. שואל המהר"ל, מילא, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, אני מבין, זה יסוד האמונה. אנשים, מיליונים, מיליארדים של יהודים, במהלך כל הדורות, מסרו עצמם על קידוש השם, נכנסו לתאי הגזים, למשרפות. האם הפסוק הזה שגור להם על לשונם, שמע ישראל? טוב, זה אני מבין, זה ייחוד האמונה. ואהבת לרעך כמוך, גם אני מבין, ואהבת לרעך כמוך זה כולל כל התורה כולה, כמו שרבי עקיבא אמר, אהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. אבל מה הקשר את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים? איך מזה אתה לומד שזה כולל כל התורה כולה? אומר המהר"ל, באמת תדע לך שהיסוד של קיום התורה זה מה שהאדם עקבי ומה שהאדם מתמיד באותו הדבר, גם אם זה דבר קטן, אבל הוא עקבי בדבר. לא יום כן שבועיים לא, שבועיים כן חודשיים לא, הוא עקבי. וזה אמר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון, תראה, אתה ראית שהנשיאים הביאו את הקורבנות, עשו תיקונים גדולים בעולמות העליונים. כל נשיא יש, יש לו את הכוונות שלו. המדרש מעריך הרבה בכוונה של כל נשיא ונשיא. זה נכון, זה דבר טוב, אבל זה פעם אחת. שלך, מה שאתה עושה, שאתה מדליק את הנרות, זה, אבל זה קבוע. את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הערביים. זה קורבן התמיד. אין תשלומים. תביא, תקריב, תמיד, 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 זה גדולה משלהם. תדע לך שדבר שהוא תמידי, אגם שאתה רואה, תשמע, אבל בדבר ההוא, אבל זה חד פעמי. חד פעמי ותמידי, התמידי ככל שהוא נראה לך קטן בכמות, אבל הוא רב האיכות. כמו טיפות המים באבן. כמו טיפות המים שדיברנו עליהם, רק אתה לא היית, צריך רבי דבר אליי, אבל דיברנו על זה, הדבר, וזה דבר גדול. וכל בן אדם יכול לדעת בעצמו איפה יצר רע הכי מתנגח איתו על התמיד הזה. הוא אומר לך, בוא תעשה פה מצווה, אבל זה מצווה חד פעמית, זה הוא יסלח לך, הוא יוותר לך, יעצום עיניים. אבל בתמידות, בתמידים האלו הוא מתנגח. ואיפה שיצר רע מתנגח, שם המלחמה שלו, שם אתה הולך לרוצץ את מוחו. בעלותך את הנרות, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון,
חייך, שלך הגדולה משלהם. חייך, הקדוש ברוך הוא ראה שזה עולה לארון בבריאות. זה כבר חייך, זה עולה לך בבריאות שלך, אז שלך הגדולה משלהם. ראה שהוא עצוב מסכן. יש בן אדם שלפעמים, בסדר, איך אומרים? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. מה הכללה הגדולה כל כך בזה? כאילו מה התוכחה הגדולה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, מה יש? אומרים בדרך רמז, זה שלא עבדת את השם אלוקיך, זה בסדר, זה אני מבין. קורה שפעמים בן אדם נאנס, הוא לא יכל לעשות את לעבוד את השם, לא יכל לקרוא קריאת שמע, לא יכל להתפלל, נאנס, נרדם לברכת המזון. אבל למה תחת שאשר לא עבדת את השם אלוקיך, כשלא עבדת זה היה בשמחה ובטוב לבב? כשכבר קרה מקרה כזה שהוא לא יכול לעבוד את השם, אז ברור שזה היום השגתי פטור. אני היום לא צריך לקיים מצווה פלונית. היום אני לא צריך לעשות. זה הברוך הכי גדול. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, זה היה בשמחה, אתה מבסוט מהחיים. אוי ואבוי. בסדר, אתה צריך לנסוע בשבת כי יש לו לשם, יש פיקוח נפש. בסדר, אבל לא, איזה כיף זה לנסוע בשבת, איזה... מה אתה עושה? זה התוכחה פה. אתה צריך לעבור על רצון השם? בסדר, צריך, ככה השם ציווה, אבל לא. וכן להפך. כשאדם רוצה, אדם רוצה לזכות במצווה, אז אם הוא מוסר נפשו, הוא זוכה. אבל אם אדם ככה מעביר, בסוף הפרשה כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מה זה מכל האדם אשר על פני האדמה? יש כמה פירושים בזה, ואחד הפירושים שאומרים, לא מספיק לומר, והאיש משה ענב מאוד. האיש משה ענב מאוד, בא לרמוז, משה כאן ענב. משה שומע שמדברים עליו. והאיש משה ענב מאוד. העל שלך הקדוש אומר, מי שיסתכל, אם כבר הזכרתי את הפסוק הזה, מי שיסתכל בפסוקים שם, אז כתוב, ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, ויאמרו, אחר כך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר, וישמע השם. ויש משה ענב מאוד, ויאמר השם פתאום אל משה, צאו שלושתכם, ואז ויאמר, שמעונה דבריי, הקדוש ברוך הוא אומר להם, שמעונה דבריי, אם הנה ואחם השם במראה אליו את ודע, בחלום אדבר בו. אבל לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו. פה אל פה אדבר בו. הוא מראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. למה משה לא אמר להם? מה אתם מדברים? אתם מדברים על אודות האישה הכושית אשר לקח? מה אתם רוצים? הקדוש ברוך הוא פה אל פה אדבר. אני לא כמוכם. והייתם נקיים מהשם ומישראל. ענב, ענב. זמין כל הזמן. הם דיברו, אורח, רק איך במשה? הלא גם בנו דיבר. משה שמע, אבל מה משה יגיד להם? אני, הנבואה שלי היא לא כמו שלכם, אני צריך להיות זמין, 24 שעות שבע. אני לא כמוכם, אבל מה לעשות שהאיש משה ענב מאוד? הוא לא יכול להגיד להם את זה. אז משה שתק. ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, טוב, משה שתק, אני צריך לעשות את המחאה. צאו שלושתכם, אני אבוא ויגיד לכם. אבל אומרים, משה רבנו פה שתק. אבל כשמשה רבנו עלה למרום, ושמה היה צריך להתגושש עם המלאכים בשביל לקבל את התורה. השבי, לקחת מתנות בענה. או, לקחת ועלית למרום, שבית השבי. מי שווה שבי? מי לוקח שבי? מישהו כמו חייל במלחמה, לוקח שבי. שם, איפה הענבה של משה? אין ענבה. משה ידע איפה לשים ענבה ואיפה לשים את הענבה בצד ולהשתמש בגבורה. שם ענה להם כמו שצריך, פרשז עליו עננו, ענה להם, דיבר, כדי להוריד את התורה. יש פעמים שאדם צריך לתפוס בפלך השתיקה, אדם צריך לשתוק. ויש פעמים אין שתיקה, עכשיו מצווה לדבר. עכשיו יש מצווה, נכון? בן אדם צריך מאוד חוכמה. יש כאלה שהם חושבים שזה מצווה, אבל באמת זה לא מצווה. וכמו שאנחנו אומרים, עוזרנו אלוהי ישענו על דבר כבוד שמך. טוב? וכפר, על מה הקדוש ברוך הוא צריך לכפר? על חטאותינו למען שמך. יש בן אדם שעושה עבירה, הוא יודע שהוא עושה עבירה, אז הוא מתחרט. אבל יש פעמים שהאדם עושה עבירה, הוא בטוח שזה מצווה. וכפר על חטאותינו למען שמך. אנחנו עושים חטאות, אומרים, זה למען שמך. הוא צועק בבית הכנסת, הוא צועק, אני יודע מה הוא עושה. הוא אומר, זה לכבודך, ריבונו של עולם, זה לא לכבודי. אבל זה בן אדם לא יודע שהוא צריך לעשות תשובה. וכפר על חטאותינו למען שמך. טוב, אז אני לא אומר מה... בן אדם צריך מאוד חוכמה לדעת איפה באמת צריך לדבר, אז בן אדם צריך
לחשוב יותר, עדיף לשתוק מאשר לדבר, אבל יש פעמים שבן אדם כן צריך לדבר, כשזה לכבוד השם, אז בן אדם צריך לדבר. אבל כשכבר בן אדם צריך, אז כן. היה בפתח תקווה, כבר שמעון סולומון. הוא היה רב העיר. וידוע, כמה שהיה ידוע תלמיד חכם, מקבל כל אחד בסבר פנים יפות, אבל היה לו מנהג. כל יום שישי, לפני קבלת שבת, היה הולך, יוצא החוצה, במקומות שהיו חנויות שפתוחים בשבת, והיה זועק מנעמת ליבו. אתה רואה שהבן אדם, זה בוער לו, זה בוער לו בנשמה, על זה שיש חילולי שבת. שזה כואב לו. אומר, עם הזמן, היו כאלה שהיו פתוחים בשבת, התחילו להיות חיילים שלו. סוגרים וצועקים על אלה שפותחים. אבל מה לעשות? שיש כאלה שהם לא ככה. ויש כאלה שהם דווקא, להטריס, בכוונה, היו ממשיכים לפתוח. פעם אחת, היה אחד מאלה שהיו פותחים בשבת, שהוא בא ליד הבית של הרב, והוא הבל הביא גם הוא, הביא עוד כמה מהאנשים ריקים שהתלקטו אליו, והתחילו לדבר כל מיני מילים של גנאי, כללות, דיברו. והרב אמר, חרג ממנהגו, אבל אמר, אני כלבי חציפה. אלה מאלה כלבים חצופים. אותו בן אדם שארגן את הכל, אומר, ממש תקופה קצרה אחרי זה, כמה שבועות אחרי זה, היה לו איזה סכסוך עם אחד מהחברים שלו, הוא רצח אותו. הרג אותו, קם על רעיה, הוא רצח בנפש. כמו כלב. מספר אחד שלמד חברותה עם הרב. אומר, היה מגיע ביום רביעי בלילה ללמוד עם הרב, ביום חמישי בבוקר הרב היה מוסר שיעור כללי בישיבה, אז ביום רביעי בלילה היה מגיע ב-12 בלילה, לומד איתו עד השעות הקטנות של הלילה. ערב אחד הוא מגיע ביום רביעי בלילה, והוא רואה כלב גדול ליד הבית, הוא לא יכול להיכנס. אז בני הבית אמרו לו, טוב, תיכנס מסביב. הוא רואה כלב, הוא לא... אחרי כמה שעות הוא רצה לצאת, שוב פעם הוא רואה את הכלב שם. אז הוא אומר, הרב ניגש ואמר לכלב, אני קורא עליך תהילים. הוא אומר שהכלב שמע את זה, תפוס את הרגליים וברח, ונעלם. הוא אומר, אני קורא עליך תהילים. זאת אומרת, תראה את הגדלות של הרב. שהרב בהתחלה אמר, כאילו פגעו בו, אבל לכבוד השבת הוא לא יכל לשתוק, אז הוא צעק. אבל אחרי שהוא כבר ראה מה שראה, והבין שהבן אדם כנראה חזר בגלגול, והיה צריך את הסליחה של הרב, אמר, אני קורא עליך. טוב, אני אגיד עליך קדיש, אני אקרא עליך תהילים, תלך. אבל אדם צריך לדעת. כמה יקר כבוד השם בעולם. האור החיים הקדוש, מעניין לעניין באותו עניין. האור החיים הקדוש מביא. כשמשה אמר לקדוש ברוך הוא, מאין לי בשר לתת לכל העם הזה? כי יבכו עליי למור, תנה לנו בשר ונוכלה. ואם ככה את עושה לי, הורגני נא הרוג. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אספה לי 70 איש, ולעם תאמר התקדשו למחר ואכלתם בשר, כי אני הולך לתת לכם בשר עכשיו עד חודש ימים. עכשיו תשמעו איזה פסוק, פלא פלאות. ויומר משה, 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת בשר אתן להם ואכלו חודש ימים. אומר האור החיים הקדוש, נפלאו ממני הדברים ממי שאמרם. אני לא מבין את זה. שאין נכון לאמר כזה, אפילו מאדם שלא הכיר גדולת אלוהי ישראל, ומכל שכן לאיש האלוקים. אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אומר לו למשה, אני אתן, תגיד לעם, אני הולך לתת להם בשר. לא יום, לא יומיים, לא חמישה, לא עשרה, לא עשרים, עד חודש ימים. אז משה אומר, תראה, אבל יש פה הרבה אנשים, יש פה 600,000 רגלי. איך אתה תיתן להם בשר? אומר האור החיים, אני לא מאמין שמשה יגיד כזה דבר. גם בן אדם פשוט, שלא מכיר את גדולת השם, מה, אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא הכל יכול? מה אתה שואל שאלות? אומר האור החיים, יש לו שתי דרכים פה, אבל הדרך השני הוא אומר, שמשה רבנו אמר, ריבונו של העולם, זה שאתה יכול לעשות להם נס, זה אני יודע. כי אתה הכל יכול. אבל קיים עלן שהקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים,
לשקרנים, לרשעים, הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים. אז משה הבין שאחרי כל ההתבחיינות שלהם שהם התבחיינו, לא מגיע להם לקבל. התבחיינת, לא מגיע לך לקבל. אז משה אומר, ריבונו של העולם, לא נראה לי שאתה תיתן להם, לא מגיע להם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, היד השם תקצר, אתה תראה היקרך דברי. אומר האור החיים הקדוש, תראה, יהיה יקר בעיניך, דבר הנוגע לי לכבודי, כשתראה שאני מקלקל לשורה ועושה נס, לשקרה בשבילי, שלא יחללו שמי. מזה תדע שיעור הקפדתי על הדבר אם גדול או קטון. זאת אומרת, זה נכון, לא מגיע להם. אבל אם אני לא אעשה, יהיה חילול השם, והם יגידו, כנראה הוא באמת לא יכול לפרנס אותם. נכון שזה הבל הבלים, אבל יכול להיגרם מזה חילול השם? אתה תראה, היקרך דברי, אומר האור החיים, תראה כמה הדבר שלי יקר, כמה חשוב וכבוד, כמה כבוד השם בעולם הוא יקר, ולהפך, להפך, חלילה, כמה חילול השם זה דבר חמור. דבר והיפוכו. הם אכלו אותה בסוף. סיפר? אכלו אותה, אתם אשמע. אכלו אותה. סיפר איזה יהודי, ואמר ש... הוא היה צריך למכור דירה, לא משנה כמה ריחות הדברים לפני כן, אבל הוא היה צריך למכור דירה. אומר, לדירה היה את כל המעלות, כל המצוות הכלולות בה. דירה במקום טוב, כיוון האוויר טובים, מחיר, ממש, לא בשמיים, ממש. הוא חשב תוך ימים ספורים, הוא סוגר העסקה. הוא קנה כבר דירה במקום אחר. היה צריך את הכסף דחוף, אבל הדירה תקועה. הוא אומר, הלך כמה פעמים לרשבי, במירון, התפלל. הוא אומר, אין, השיבר סגור. הוא אומר, התגלגל לידיו איזה דף, מורה מקדש. אדם צריך לכבד את הקדוש ברוך הוא, חלק מכבוד השם, זה שנזהרים בכבוד בית הכנסת. לא מפטפטים, זה לא מקום אספה, ולא צעקות, ולא חלילה דברים שהם לא לכבוד בית השם. אז התגלגל לידיו הדבר הזה. אז הוא אומר, אם לא שאני אספר את הדברים האלה אני בעצמי עברתי, אז יראה כאילו סיפור מדומיין. אומר, הייתי במירון, והתפללתי, וראיתי שם את העלון הזה, וקיבלתי על עצמי שמהיום אני נזהר בכבוד בית השם. לא מדבר. אומר, ואני בטלפון, יורד בירידות שם, ואשתו מצלצלת אליו. איפה אתה? אני מנסה להשיג אותך. יש בה מישהו, הסתכל בדירה, זה נראה בן אדם שיש לו אמצעים, כל הדירה מצא חן בעיניו. אתה לא עונה לי, כנראה היית. אז הוא אומר לה, כן, אני הייתי בציון, כנראה אין שם קליטה. אז הוא אומר לך, תשמע, בן אדם בא על אמצעים, הכל מצא חן בעיניו. הוא רצה לסגור, אז אמרתי לו, בסדר. הוא נתן לי מקדמה, אמר, תחתמי לי שאת לא מוכרת את הדירה. אז הוא אומר, שבוע אחרי זה כבר כל העסקה התבצעה. תראה מה יקרך דברי, כמה יקר דבר השם, כמה יקר כבוד בית השם בעולם. הקדוש ברוך הוא עושה... הוא רק קיבל עליו. אפילו רק קיבל. אפילו לאלה שקרה, אומר האור החיים הקדוש, כאלה שלא מגיע להם, אף על פי כן. הקדוש ברוך הוא יעשה ניסים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה להראות כמה כבוד השם, כמה הוד וההדר של הקדוש ברוך הוא בעולם הוא יקר, ומזה נלמד על אחת כמה וכמה, לא לשקרה, אלא לאלה שבאמת רוצים לכבד את השם, כי מכבדה יכבד, נזכה בעזרת השם לכבד את השם, הקדוש ברוך הוא ייתן שכר טוב לכל מי שמכבד אותו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.